אוקיי, תתחיל, נו. זה לא המצחיק, זה המצחיק, זה לא המצחיק. זה סיפור טרגי. זה לא, זה לא. מישהו פה צוחק, שקט. לא, לא, זה לא המצחיק. יומת, ילבר מתני. חי ככה, לא התחייתי. כולי חילבר אתה. לפני. שקט. זה לא המצחיק, שקט. זה עצוב. אני לא רוצה לשמוע פה אף אחד, תחשבו שזה הצפירה. אני תמיד צוחק בצפירה, זה לא עובד. די, אתה מדחיק. לפני מאות שנים, בסין העתיקה, בתקופה שעוד היה מותר להביא כמה ילדים שעומדים. בפעשי סין, ממש בכפר נידח, היה כפר. והכפר הזה הייתה משפחה, בליסון. בכפר הזה... די, זה עצוב. הייתה משפחה. אמא, אבא ותריסה ובנים. עכשיו, כל בן הם סמכו נורא כשהוא נולד ונתנו לו שם מכובד ויאה. אבל הם נורא רכבה. לא היה דבר שהם רצו יותר מבת לגדל. אחרי 12 בנים. 12 בנים, סליחה. חייזה? כלב, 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 רצו חתול. אז, אנשים שנים הם חיכו וחיכו וחיכו אחלה שעה. יום אחד, האישה מגלים שהיא בהיריון. אז אם ישר הזוג התחיל לחפש מיד שמות. הם החליטו שאם יבלד בן, הם ייתנו לו שם מפורסם, נחמד, מוכר. אבל אם זה תהיה בת, זה חייב להיות השם והידיעה. עם הכי מיוחד שיש, הכי מקורי, הכי יפה, בקיצור, הכי הכי יפה. חשבו, שברו תשעה חודשים את הראש, והנה ביום הלידה, שמחה וששון, נולדה בת. נולדה בת, אחרי תשעה בנים. זה כמובן... ילד מספר 13. ילדה. עכשיו, הם נתנו לה, הם החליטו לה, הם עשו כמה ימים לפני שם. זה לא יפה, אני מספר 13 רק לידע כללי, זה באמת מעליב. מה? אחרי זה נעשה כזה קבוצה. למה אני אוהב רק עם אני? סתם אמרתי! די, די! די, זה עצום! זה לא חור, זה מחפנית! אמרתי מצחוק, אנחנו שישה ילדים! די, הרסתם, נו! מה עם הילדה? שגורו! מופע סטנדאפ! לא, זה רעשה באוטובוס, זה... כן, זה מה אתה יודע, לא? אז הם נסו כמה ימים לפני הלידה, הם מצאו את השם האולטימטיבי, נכון? הם החליטו לקרוא לה השם שעולה מעל ההרים הגבוהים ושוקעת מעבר לנהר הגדול. מה? בסינית זה יוצא דו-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 
וההורים היו נורא שמחים על השם, זה באמת זה מיוחד שלאף אחד אין אותו. כן, בטח. חיכו אבל זהו שמקבל פה כסף. אז היא גדלה הביתה לידה יפייסיה. בגן כולם רצו להיות חברים שלה. בגן כולם רצו להיות חברים שלה. אבל מה, עם שם כל כך ארוך, קצת גבר של מי? שלה. מי זאת לה? הוא הבת. די, אני עזרת כמה לבד. אז עכשיו, אם אין כל כך ארוך, קצת קשה לטעוק שם חברתיים, ולכן הגננת עשתה עם ההורים
באספת הורים היא עשתה, היא דיברה על ההורים וביקשה מהם, וביקשה מהם אישור שהילדים והגננת יוכלו לקרוא לה צוצו או צוצי, שם קצר קליט שאפשר להגיד, אבל הורים אמרו לא. במקום מה? כל מה שמייחד את הילדה הזאת היה השם שלה. עכשיו, בליק פררה, הגננת והחברים שלה היו צריכים להמשיך לקרוא לה ובבית ספר כל המורים והמורות וכל החברים שלה וכל האחרים רצו גם להיות חברים שלה, כל הבנים רצו להיות החברים שלה, בעיקר אני יודעת שאני מזה, אבל אני כבר מנה להחזיק את זה. אבל גם המורים עשו אספת מורים וביקשו מההורים לכל את אבל כמו קודם האומרים אמרו לא. השיר הזה חייב להישאר בשביל אותו, כיוון שזה מה שמייחד את הילדה. זה קרה. לא, אין תכלס, סקט. עכשיו, יום אחד, קודש. די, אני מבין, מספיק פעם. עכשיו מגיע רגע הסיק מה שאני משחק. נקודת המפנה. אני מניח. יום אחד, ושני חברים מהפיתה הלכו לשחק על גדת הנהר. אני מבין. אז הם הלכו להשתכשך בנהר המדובר. נפלה לתוך הנהר, והיות היא לא ידעה לדחות, היא התחילה לטבוע ולהשתכף במורד הנהר. שני החברים שלה נבהלו נורא, גם לא יודעים לתפוס, הם רצו לצאת מהירות לכפר והתחילו לצעוק, תקשיבו! ומאז ועד היום הילדים הקטינים קוראים לילדים שלהם בשמות קצרים כיוון שהם למדו לקח מהסיפור של צוות אשרינו, אשרינו, אשרינו.